מה הם הגורמים של המספר 24? מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים למצוא את כל המספרים שבהם המספר 24 מתחלק. אז בואו נראה. 24 שווה ל-1 כפול 24, נכון? 24 שווה ל-2 כפול 12. 24 שווה ל-3 כפול 8. 24 שווה ל-4 כפול 6. אז המספר הזה, המספר מתחלק לכל המספרים האלה, ל-1, ל-2, ל-3, ל-4, ל-6, ל-8, ל-12 ול-24. אז איך, מה אנחנו כותבים? המספר 24 הוא זוגי, כן, אתם רואים, הוא לא יכול להתחלק ב-5. אז המספרים, זאת התשובה שלנו, המספרים 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 ו-24 הם הגורמים של המספר 24. ונעבור הלאה. מה הם הגורמים של המספר 75? אני קוראת את השאלה ואנחנו נענה עליה. זאת אומרת, עלינו למצוא את כל המספרים שבהם מתחלק המספר 75. אז בואו נראה. 75 שווה ל-1 כפול 75. 75 שווה ל-2 כפול, בואו נחלק 75 ל-2, הוא לא מתחלק ב-2 כי 2 הוא מספר זוגי ו-75 הוא מספר אי-זוגי, אז הוא לא יתחלק בו. פה יהיה סימן שאלה. 75 שווה ל-3 כפול, 75 מתחלק ב-3, בואו נראה. 75 לחלק ל-3, 3, כמה פעמים 3 נכנס ב-7, או 7 לחלק ל-3 זה 2. 2 כפול 3 זה 6. 7 פחות 6 זה 1. מורידים את ה-5. כמה פעמים 3 נכנס ב-15, או כמה זה 15 לחלק ל-3? 5. ו-3 כפול 5 זה 15. 15 פחות 15 זה 0, בלי שארית. אז 3 כפול 25 זה גם 75, ובואו נראה, 75 שווה ל-4 כפול, 4 זה מספר זוגי, 75 זה לא מספר זוגי, לכן זה לא יתחלק בו, אבל 75 יתחלק ב-5, נכון? כי הוא מסתיים ב-5, אז הוא גם יתחלק ב-5, בואו נראה. 75 לחלק ל-5, כמה פעמים נכנס 5 ב-7? 1. 1 כפול 5 זה 5. 7 פחות 5 זה 2. מורידים את ה-5. כמה פעמים 5 נכנס ב-25, או כמה זה 25 לחלק ל-5? 5. אז 5 כפול 5 זה 25, ו-25 פחות 25 זה 0, בלי שארית. אז 5 כפול 15 זה 75. אז איך אנחנו כותבים את המספרים האלה? אנחנו כותבים 75 מתחלק ב-3. ומה התוצאה של זה? זה זה. פה. 25. ועכשיו 25 מתחלק ל-5 ושוב ל-5. נכון? ואז מה המספרים, מה הם הגורמים של המספר 75? אז בואו נכתוב את זה. בואו נחפש צבע אחר. הגורמים של המספר 75 הם 1, 3, 5, 15, 25 ו-75. זאת התשובה שלנו.